טבלה חשובה ומעניינת, כן, יום עצמאות. אבל לצערנו, גם ביום עצמאות, תחנה צבאית כמו גלי צה"ל יכולה להשמיע דברים בוטים וקשים ביותר נגד היהדות החרדית, לדלל אותם, להפחית אותם, לא ספק. רחוק מלהיות מדינה יהודית שפוגעים ביהדות בכל הדרכים. אם כן, חיפשנו באמת פגישה הכי טובה בתורה של מדינה היהודית, וכמובן שהרבה אותיות במשפט ולא ייתכן שיבואו ביחד. אם כן, לא יאומן מה שמצאנו. אם כן, מצאנו פה מדינה היהודית, מדינת היהודית, מדינה היהודית מופיעה פה, וכמובן מעניין ביותר שמשיח, ישראל זה רק משיח, כנראה יבוא למהפך הזה, מהפך שהשם הבטיח שיהפוך השם אלוקיך לך את הכללה ברחם, אמרנו לפי הפה, זה הייתה ידוע בלעם שקילל על את ישראל, והשם הבטיח שלעתיד השם יהפוך את הכללה ברחם, אבל כמובן פנאי, היה מחנך הקדוש, כן ישראל, מחנה ישראל צריך להיות קדוש, ואז יברך השם אלוקיך, בכל משלח ידיך, אז יזכה לברכות. וכל זה המעניין ביותר מופיע השנה, תשע"א, שנת שמיטה, שנה הבאה שמסוגלת כמובן לגאולה, כידוע, בייחוד הרבה רמזים, בארי, לשנה הבאה, אבל כל זה בתנאי, והיה מחנך הקדוש. כן, נקווה ייתן השם ונבין באמת שמדינה יהודית יכולה להיות רק שהתורה תשמר בה, קדושת ישראל, תורת ישראל, ולכן המצב עדיין לצערנו רחוק, והתקווה היא שמת בשנה הבאה, שנת שמיטה, שבת לשם, נזכה לגאולה השלמה, והיה מחננו קדוש, ונזכה לברכה, וכמובן כולם יכירו בקדושת ישראל, ולא יפגעו בה לצערנו כמו שמסוגל לעשות רדיו צבאי בישראל.